בהרצאה שלי אני מדבר על זה אגב, על איך אפל הפכה להיות דת מודרנית. אני חושב שב-2027 עולם המכשירים המתקפלים ייכנס למיינסטרים, כי אפל בספטמבר תוציא את המכשיר המתקפל שלה לפי כל השמועות. מפחיד, אבל... כי אתה יודע, אני רואה כבר אנשים שמתחתנים עם רובוטים, ראיתי, לא זוכר, ביפן או משהו כזה. גם מהאינטרנט פחדנו, אתה יודע, אתה זוכר תחילת שנות 2000 או בג 2000, יש אינטרנט, זה יגמור את העולם, אנשים יפסילו את העבודות, הכל טוב. העולם הולך לשם, שגם שאנחנו ננהג ברכב, הווייז שלנו יהיה על הכביש. בעוד 10 שנים, כולם ישתמשו במשקפי AI? לא כולם, אבל זה יהיה כמו שעון חכם, אני חושב. הנה, הכל קורה לייב. רגע, 7 שעות בממוצע. שלום עליכם, ברוכים הבאים לפרק השלישי של הפודקאסט שלי, עם אנשים שמעניינים אתכם, שמעניינים אותי, אנשים שאני אוהב, והיום איתנו ינון בן שושן. מה העניינים ינון? טוב, מה נשמע? איזה כיף שזמנת. כיף שבאת. תודה רבה. מבקר וכתב הטכנולוגיה של וואלה, וגם עורך המדור, יוצר תוכן, אם אתם ברשתות בטוח נתקלתם לא מעט. קודם כל, מה המצב? מה נשמע? בסדר, מה נשמע? אתה ירושלמי. ירושלמי, הרבה לא יודעים. אנחנו מקליטים בירושלים. נכון. אז באת הביתה. חזרת אותי הביתה, כן, כן. טוב מאוד. כמה יוצא לך להגיע, לחזור הביתה? יוצא לי איזה פעם בשבועיים, 3 כזה להגיע. בעיקר ימי שישי, זה נדיר שאני פה באמצע שבוע, אז בוא נגיד, באתי בשבילך. תגיד, אנחנו עכשיו מתחילים לצלם, כמה יהיה קשה לך להתנתק מהטלפון לשעה? אתה תראה אותי פוזל הרבה פעמים לכיוון המכשיר כזה, או לכיוון השעון, זה רפלקס. הפעם היחידה שאני באמת מנותק לטלפון במשך שעה, זה כשאני באימון קרב מגע. שזה באמת אחד הדברים שאני מקדיש לו זמן לעצמי, אבל זה מתוך שינה, קם באמצע הלילה, מדליק, סוגר, זה... ואם לא כמה שעות ביום, אתה מעריך או שאתה יודע שאתה בטלפון? אני יכול לבדוק, רשום. אפשר לבדוק. יאללה, לבדוק? תבדוק, כן, אני סקרן. בוא נבדוק כמה זמן איש שמתעסק בטכנולוגיה, בחדשנות, נמצא בטלפון ביום, כן, כן. בוא נראה, שנייה לא, זה שבת, אז זה לא נחשב. לא, בוא ניקח נגיד יום חול, בשבוע שעבר. רגע, הנה, הכל קורה לייב. רגע, 7 שעות בממוצע. 7 שעות. אז יחסית אני חושב לא היסטרי. אבל אל תשכח שהמחשב פתוח, שאני רוב הזמן אני מול המחשב. אוקיי. אז תוסיף על זה גם את המחשב, רוב הזמן. מה האפליקציה הכי שימושית אצלך? אינסטגרם. אינסטגרם, חד משמעית, אינסטגרם ווואטסאפ. רוב הזמן אני שם, גולל. כאילו יש תחושה בדיבור, שכאילו הטיק-טוק השתלט עלינו, ואז כשאתה, אתה יודע, אתה פונה לאנשים באופן פרטי, עושה סקרים כאלה קטנים, אתה מבין שאינסטגרם יותר חזקה מטיק-טוק. כן, אני אגיד לך, גם כשעוצרים אותי לפעמים גם כל מיני ילדים, אז הם אומרים לי, אתה מהטיק-טוק, ואז אני אומר להם, אתה עוקב אחריו? אז הוא אומר לי, כן, באינסטגרם. אז כאילו בשביל ילדים, הרבה פעמים טיק-טוק זה נהפך לשם אוניברסלי, זה אתה מהרשת. כן, אוקיי. כאילו, אנשים כבר לא שמים לב איפה הם גוללים לפעמים, אבל זה טיק-טוק, אינסטגרם, גם שורטס היום. יש מצב אבל שטיק-טוק זה אולי יותר לקהל הצעיר יותר? ברור, בוודאי. טיק-טוק זה הקהל הצעיר יותר, אזור, אתה יודע, בוא נגיד 10, 12, 13, 14. אינסטגרם זה קצת יותר בוגרים, אני אומר 25, 30 פלוס, פייסבוק זה כבר העולם. גמלאים. פייסבוק כן, זה גמלאים, זה ההורים שלי. למרות שגם אנחנו בפייסבוק. אני בפייסבוק כי יש לי פייסבוק, אבל אני לא חושב שהייתי פותח פייסבוק אם לא היה לי. הבנתי. אוקיי. משהו כזה, כן. בן 33, ירושלמי אמרנו. נכון. אזור דרום העיר, ארנונה, גילות, תלפיות, נכון? כן. זה המקום שממנו באת. טכנולוגיה וחדשנות, מה, זה משהו שתמיד עניין אותך? כן, תמיד, תראה, בוא נגיד שבאזור גיל 14-15 ידעתי שאני אכתב טכנולוגיה. באמת? ידעתי שזה מה שאני אעשה. אתה יודע, זה תחום מאוד ספציפי. כן, כאילו יש אנשים שאומרים, טוב, אני רוצה להיות איש תקשורת, אני רוצה להיות, לא יודע, זמר. כן. אתה, טכנולוגיה וחדשנות. תראה, בוא נגיד ככה, ידעתי שאני אהיה עיתונאי מגיל 8. אוקיי. ידעתי שאני אהיה עיתונאי טכנולוגיה מגיל 14-15. כשהתחלתי לאהוב טכנולוגיה ממש, נכנסתי לעולם הזה, קניתי לפטופ, קטנצ'יק 10 אינץ', הייתי בין הראשונים בתיכון שהגיעו עם לפטופ לבית ספר, זה היה נדיר, כאילו מה אתה מגיע עם לפטופ? לא רוצה מחברות. איזה עשיר. כן, איזה עשיר, אבל לא, ממש לא עשיר, משפחה הפוכה דווקא. לא, ככה זה היה נתפס בזמנו. כן, זה היה נתפס, כן, ככה, אבל לא. וידעתי שאני אהיה עיתונאי טכנולוגיה, מאוד מאוד אהבתי את זה, מאוד אהבתי את כל האייפוד, לראות את האייפודים, את האוזניות הלבנות האלה של אפל. היה לי מחשב שפשוט קראתי לו את הצורה, פירמטתי אותו. אבל מה יש בתחום הזה שכבר בגיל כל כך צעיר דיבר אליך או עשה לך את זה?
אני לא יודע, זה כמו שתשאל מישהו מה הוא אוהב בספורט, משהו, היה שם איזשהו ניצוץ, לא יודע, משהו בכפתורים, במערכת הפעלה שהיא עולה, לגעת בזה, לראות את זה זז. אפילו שאתה מדבר על זה עכשיו, יש לך קצת ניצוץ בעיניים. כן, ובלי שאתה שם לב. כן, היום נגיד אני רואה את האירועי הכרזה של אפל, אחרי שהם מסתיימים אני רואה אותם עוד פעם. באמת. אני נהנה לצפות בזה, אני נהנה מזה, וכשהייתי ילד כל הזמן עניין אותי לדעת איך הדברים האלה עובדים. איך זה יכול להיות שמערכת ההפעלה הזאת עובדת? איך זה יכול להיות שהעכבר זז על המסך? כל מיני דברים מפגרים, שאתה אומר, מה זה מעניין ילד? אבל זה עניין אותי. ונשאבתי לזה פשוט, והבנתי שזה מה שאני רוצה, איכשהו העולם של העיתונות התחבר לי עם העולם של התקשורת. אז בעצם הנחיתה הראשונה שלך הייתה בגיל מאוד צעיר, בתקשורת המקומית, הנחיתה בעולם התקשורת. ספר קצת באיזה גיל, איך מגיעים לזה. תראה, אני גם התחלתי דרכי בגיל 12 כילד, אבל אין הרבה סיפורים כאלה, אז אני סקרן עוד יותר. תראה, אני גדלתי בבית ירושלמי, תקופת האינתיפאדה, פיגועים, כמו שאנחנו יודעים, אוטובוסים מתפוצצים. ההורים שלי מאוד מאוד אוהבים חדשות. מגיל, אני זוכר 8, הייתי יושב עם אמא שלי, רואה את החדשות מהשעה 4-5 אחר הצהריים, היה את זמן ירושלים אז. כן. בערוץ 3. בערוץ 3. בערוץ 9 המקומי. נכון. ועד מבט עם חיים יבין ב9 בערב. לא 8, זה היה ב9 בערב. הייתי רואה את כל המהדורות, עיתונים בבית, אבא שלי שם רדיו בחדר, ימי שישי, כל הזמן חדשות, ואיכשהו נשאבתי לעולם של התקשורת כבר מגיל 8. הייתי כותב ספר פיגועים, היה לי ספר פיגועים, שכל פיגוע שהיה קורה, הייתי כותב אותו במחברת. ספר פיגועים? ככה קראתי לזה, יש לי אותו עדיין בבית. וואו. שמתי כריכה, קראתי לזה ספר פיגועים. נוראי. כל פיגוע שהיה קורה, הייתי רושם אותו. ואז היה אסון ורסאי, כתבתי ספר על אסון ורסאי, ועל אסון התאומים, ועל אסון הקולומביה. היית ילד שמח? הייתי ילד שמח, לא, כי נשמע קצת טראומטי, הייתי אומר. כן, אבל איכשהו נורא אהבתי את עולם התקשורת, על לדווח על זה. ושם הבנתי שאני רוצה להיות עיתונאי. ועם השנים, ככל שכמו שסיפרתי, באמת התחברתי לעולם הטכנולוגיה, הבנתי שאני יכול לחבר בין שני הדברים האלה, ולהיות בעצם עיתונאי טכנולוגיה. והתחלתי לאט לאט לכתוב בכל מיני אתרים, אם זה ביקורות טלוויזיה קצת, ביקורות על סדרות, על ריאליטי, ואיכשהו התגלגלתי לביקורות על טכנולוגיה. ובאמת את הצעדים הראשונים שלי בעולם התקשורת הממוסדת נקרא לזה, התחלתי באזור גיל 20, כשהייתי בעיתון ידיעות ירושלים. כן. שם התחלתי ככתב שכונות במשך חצי שנה, ואז התגלגלתי לעיתון כל העיר ירושלים, בגיל 21 כבר, הייתי כתב חינוך. הכל בשדה המקומי בהתחלה. כן, הייתי כתב חינוך, איזה חצי שנה, משהו כזה קצת יותר בעיתון כל העיר ירושלים, ומשם התגלגלתי לאתר NRG, שישב אז, אולי עדיין, אני לא יודע, במלחה, בגן הטכנולוגי. מבית מעריב. לא, אז זה כבר היה מבית ישראל היום. אני עברתי לשם כשכבר שלדון אדלסון קנה אותם, וחיבר אותם למקור ראשון, ומשם כבר עזבתי את ירושלים, עברתי לישראל היום, ואחר כך מאקו, ערוץ 12, עוד פעם ישראל היום, ווואלה. כמה שנים אתה בוואלה? בוואלה אני 5 שנים כבר. יפה. קודם כל, כמה הנושא הזה, ככל שעוברות השנים, הופך להיות יותר ויותר מבוקש, אתה יכול לראות את זה, אני מניח, מבחינת מספרים, בצפיות של כל מה שאתה מעלה, לא? על מה הכוונה? על טכנולוגיה. תראה, טכנולוגיה, מן הסתם היום, שכל דבר שאנחנו נוגעים בו, הכל נמצא היום בטלפון, אז יש לזה המון ביקוש. אני אפילו לא יכול לומר שאם אני לוקח את עצמי 8 שנים אחורה, לתקופה שהתחלתי להיות כתב טכנולוגיה, יש היום אפילו יותר. כי היום כבר התקשורת, האינסטגרם, בוא נקרא לזה, האינסטגרם, טיק טוק, פייסבוק, וגם אפילו יוטיוב, זה התקשורת היום. כלומר, אם אני לוקח 8 שנים אחורה, את הימים שהייתי באתרים אחרים, היום יש כבר יותר צפיות, ורוב האנשים צורכים את התוכן שלהם מהאינסטגרם ומטיק טוק, ואנשים צמאים לדעת מה חדש. אני צריך להיות מעודכן, אני לא יכול לא להיות מעודכן, אני צריך שיהיה לי את האייפון הכי חדש, את הגלקסי הכי חדש, את המחשב הכי עדכני, לעבוד עם AI, כלומר, הכל נמצא היום שם, ואני חושב שאנשים שלא יעשו את השיפט הזה, לא יישארו. אתה יודע, אפילו עכשיו כשענית על השאלה, פתאום חשבתי על זה שבעצם זה עולם שיש בו כל הזמן מרדף. נכון. כל הזמן. נכון. משהו אחד יוצא, שנייה אחר כך יוצא עוד אחד, ואז זה לא נגמר. איך אפשר לעקוב אחרי זה, דבר ראשון, ודבר שני, האם זה לא קצת מעייף? כי באמת זה תחום שאין לו סוף. אתה מדבר ברמת היצירת תוכן או ברמת הסיקור של התוכן? גם וגם. תראה, ברמת היצירת תוכן אני אשקר אם אני אגיד שאני כל הזמן יש לי אנרגיות. הרבה זמן אין לי אנרגיות, הרבה זמן צריך למצוא את האנרגיות, להגיד, אוקיי, יש לי קהל, זה הפרנסה שלי, מצד שני, אם לא הייתי אוהב את זה, לא הייתי מתחיל את זה. כן. אני מאוד מאוד אוהב את זה, אבל פעם בשבוע יש את זה שאני אומר, יאללה, אין לי כוח, די, אני עוזב. פעם בשבוע, כמו לכל אחד יש את זה. כן. אז אני אשקר אם אני אגיד שלא, אבל בסופו של דבר אני אוהב את זה, ובגלל זה אני עושה את זה. והייתי גם בין הראשונים בארץ, אני חושב שהתחילו את העולם הזה של הסרטונים, של היצירת תוכן שם. מבחינת הסיקור של התוכן, זה מרדף בלתי נגמר, זה ברמה שאם אני צופה עכשיו בסרט
סרט עם הבן זוג שלי בבית, אני באמצע הסרט, אני עוצר כדי לראות שלא פספסתי עדכונים, ואני מרים את הטלפון, לראות אם יש פושים, אם יש עדכונים. זה כמעט כמו, אתה יודע, כמו, לא יודע, עדכונים על מלחמה. לגמרי, זה כל הזמן. זאת התדירות? זה לא תדירות, אבל כן יכול לקרות, תראה, התחום הסיקור שלי הוא בזמן הפוך, כי כלומר, בזמנים של ישראל, בזמן שכאילו שאני ישן בלילה, קורים רוב הדברים המעניינים. כן. כי אני בזמן ארצות הברית. נכון. ובימי ראשון בדרך כלל אין לי עבודה. אגב, זה יצא טוב שבאתי היום, כי היום דווקא אין לי עבודה, כי יום ראשון היום. עכשיו הכל ברור. עכשיו נחים דווקא שם בארצות הברית, אז הזמנים שלי הם קצת הפוכים, אני עובד בעיקר בערב ולא בבוקר, אבל מתרגלים לזה, זה משהו שכבר אני עושה אותו תוך כדי הליכה, אני מוצא את הזמן, אני גם מוצא את האיזון, אבל אני נהנה מזה, אני לא רואה את עצמי היום עושה משהו אחר, כשתמיד שואלים אותי, מה היית אם לא היית עיתונאי? אז אני אומר להם, כנראה שהייתי מורה ותוך כדי מסקר את תחום הטכנולוגיה. הבנתי, יפה. ותגיד, אפרופו המרדף הזה, כמה לחצים מופעלים עליך כשיוצא איזשהו מוצר מסוים, כי בסוף אתה, באופן כללי היום, כתב הוא לא, אתה יודע, הוא לא אובייקטיבי ב100%, אבל בטח באזור שלך, שאתה מבקר גם קצת. תראה, אני על התפר. נכון. אני נמצא באמצע, אני גם יוצר תוכן ואני גם עיתונאי. אחד הדברים הכי קשים בתחום שלי היום זה באמת להישאר אובייקטיבי, אבל בניגוד להרבה אנשים שאני רואה אותם ברשת, אני לא ממסחר סקירות, אני לא מקבל כסף על סקירות, דברים שאני מסקר אותם הם תמיד נקיים, כן יש לי את הקידומים הממומנים אצלי בחשבון אינסטגרם, אבל לא על מושא הסיקור שלי. ביום שאני אעזוב את עולם התקשורת, ואולי זה יקרה בקרוב, מי יודע, אני כן אתחיל לעשות שטאפים, אבל אני עדיין לא חושב שאני מסחר סקירות מסוימות, כלומר קשה לי עם גם כשאני צופה ביצרי תוכן מחול שמקבלים כסף על מוצר וממליצים עליו, קשה לי עם זה. כלומר, היום אני גם מתכנס לאינסטגרם שלי, לא תראה אותי ממליץ על מוצר, אלא מדבר עליו מה היתרונות שלו, גם מה החסרונות, ואולי על זה שהוא שק. ואם תראה סקירה שלי, היא לא תהיה ממוסחרת. זה משהו שאולי יהיה לי קשה, אני כנראה אפסיד גם בגללו כסף, אבל זה שווה לי את זה, כי אני חושב שזו הסיבה שאנשים עדיין עוקבים אחריי ומקשיבים לי. כי ברגע שאני אכניס לשם כסף, בעיקר לסקירות, לא, אבל זה אתה, כמה מבחינת החברות ששולחות לך לסקר מוצרים, לא יודע, כל דבר שהוא מאוזנייה ועד טלפון חדש וכו' וכו', כמה הן מפעילות לחץ? מופעלים המון לחצים. כן? מופעלים המון לחצים, גם החברות הכי גדולות? ברור. להפך, דווקא בחברות הכי גדולות יש הכי הרבה לחץ, כי השם שלהם הכי חשוב להם. ואם יש ביקורת רעה, אז אתה תקבל מהם טלפונים, וזה קרה לי, וזה קורה לי. גם אפילו, בוא נגיד, על החברה שאנשים יודעים שאני מאוד מאוד אוהב אותה, גם מאפל, היו פעמים שקיבלתי שיחות, למה, וזה, אין מה לעשות, אובייקטיביות. לא, אבל עד כמה זה עושה משהו שבסוף ינון הירושלמי, במרכאות כמובן, הקטן מקבל לחץ מאיזושהי חברה מאוד מאוד גדולה, עד כמה זה כן מצליח טיפה לשחק? זה דווקא מחמיא לי. אני לוקח את זה כמחמאה, וואי, איזה כיף, כאילו הגעתי למקום שחברות כאלה גדולות, אני מזיז להם, אוקיי, אז כנראה שאני עושה עבודה טובה, אבל אין מה לעשות, זה שם המשחק בעולם התקשורת, ומי שלא יקבל את זה, זו העבודה שלי בסופו של דבר, גם כיוצר תוכן וגם כעיתונאי, לא רק, כאילו, אין מה לעשות, אותי מאוד מאוד קשה להזיז מהמשבצת, ואני לא חושב שזה ישפיע על הדעה שלי, בסופו של דבר, גם אם יגידו לי, לא, אנחנו עובדים איתך הרבה זמן, אין מה לעשות, לטוב ולרע, אני שמה. היה פעם איזשהו מוצר שפרגנת לו והתבדית? כלומר, אפילו קצת חזרת בך? כן, כן, היה מוצר כזה, שגם השנה אחרי זה סקרתי אותו מחדש. מה? איזה מוצר? תראה, באותה שנה המוצר לא היה טוב, שנה אחרי זה הם תקנו אותו. אוקיי. ואז אמרתי, אוקיי, שנה שעברה אמרתי שאין מקום לקטגוריה הזאת, טעיתי. מה זה? אתה נותן לנו להיות סקרנים. אתה מכן, אין לי בעיה, כי זה נמצא אצלי בחשבון, היה את המכשיר המתקפל של סמסונג, קטלתי להם את הצורה, אני חושב שזה היה בדור החמישי, אמרתי שאין מקום למכשירים מתקפלים. שנה אחרי זה הם עשו עבודה מדהימה. תקנו את רוב הדברים שלא אהבתי, ואמרתי, אוקיי, כאילו, טעיתי, כתבתי את זה, והיו גם מוצרים שסקרתי אותם, מה שנקרא מהקופסה, והביקורת הייתה טובה. וכמה חודשים אחרי המוצר הזה בייס אותי, ואמרתי, איזה בסה. לא, אבל אז נגיד במצב כזה אתה מעלה סרטון שגם מעדכן. תראה, זו הייתה תקופה אחרת, זה היה לפני הרבה מאוד שנים, זה היה כשעוד הייתי עושה סקירות, רק סקירות כתובות, והסקירה כתובה אתה לא יכול לתקן אותה, היא כבר מה שנקרא הרכבת נסעה, אבל כן למדתי מזה הרבה מאוד של להגיד את הדברים שהם נכון לעכשיו. כלומר, לא להמליץ לטווח הארוך, כי נכון לעכשיו מהקופסה, המוצר הוא כזה וכזה, וגם עם הזמן אתה גם לומד את המותג, אם המותג הזה טוב, אם המותג הזה הוא אמין. אני חושב שזה גם שיעור באופן כללי לכל מי שמתעסק בתקשורת, אפילו לא לכתבים רשמיים או אנשי תקשורת רשמיים, להיזהר.
כן. להיזהר, כי... לא, לגמרי, כולנו לומדים כל הזמן. הוא נכון לאותה דקה. נכון. לאותה עת. מדינת ישראל מובילה או מתקדמת, או דווקא מפגרת מאחור בכל מה שקשור לטכנולוגיה, ל-AI, שכולנו מדברים על זה כל הזמן? AI, אני חושב שאנחנו במקום טוב, מבחינה רגולטורית לא. מבחינה רגולטורית יש לנו עוד הרבה עבודה לעשות, אני לא חושב שבכלל יש עבודה כזאת, ואני אדבר על זכויות יוצרים, על שימוש בבתי ספר, על שימוש... יש מצב שבממשלה הבאה יצטרכו משרד AI שיעסוק בנושא הזה? כי לא יש לנו את משרד הטכנולוגיה, או לא יודע, אבל... אני חושב שיצטרכו להקים אגף מסוים בתוך משרד הטכנולוגיה, שיעסוק בזה, באמת גם ליצור דיונים, כי מבחינת זכויות יוצרים, מבחינת ילדים, נוער, בכלל סיכונים שיש בתחום הזה, אנחנו מפגרים הרבה מאוד מאחור. אני חושב שגם מבחינת רשתות חברתיות, יש לישראל עוד הרבה עבודה לעשות, ואני כן חושב שצריך לחסום פה רשתות... מה זאת אומרת? זהו, אני אתן דוגמה, באוסטרליה ובברזיל, ואם אני זוכר נכון, גם בדנמרק, כבר רשתות חברתיות חסומות לילדים מתחת לגיל 16. כן. אני בעד זה. אני חושב שזה משהו שצריך לקרות. לא חושב שילדים מתחת לגיל 16 צריכים להיחשף למה שקורה ברשת. אולי זה יקרה פה יום אחד, אני מסקר את זה באופן שוטף, אני רואה שזה כבר מגמה שגם, אגב, גם בבריטניה, מגמה שצוברת תאוצה, ישראל לא נמצאת שם כרגע. תראה, אני יודע שבשנה הבאה הולכים להגביל עוד יותר את שימוש הילדים בטלפון, כלומר, זה צעד ראשון, צריכים להפקיד את זה בבוקר. תראה, בית ספר זה משהו אחד, ואני חושב שאת התוכן הזה, רוב הילדים, גם אחיינים שלי, נמצאים עם טאבלט ביד, אתה לא יודע לאן הם נכנסים, אתה לא יודע למה הם נחשפים, הרשתות החברתיות היום הם כר פורה, לא רק לעניין של פדופיליה, זה כבר נשים בצד, זה נושא שאנחנו מכירים אותו, אלא תוכן שהם לא אמורים לראות בגיל שלהם. אני צפיתי בגיל שלהם במומינים ובטוב טוב הגמד. הם צופים היום, הם רואים היום תוכן שהוא נוראי בעיניי, וכן צריך להגביל את התוכן. אבל אפשר להגביל באמת ילד עד גיל 16? כלומר, ברור. אתה יודע, בסוף זה עניין של סיסמאות, דברים כאלה... תראה, אני לא יודע איך יעשו את זה מבחינה טכנית. כי זה נשמע לי, אני חזר רגע למקום הטכני, מאוד מאוד מסובך, כי בסוף אתה יודע, מספיק שילד ייקח את הטלפון של ההורים שלו. תראה, אם האמא עכשיו פותחת לילד של החשבון, ומחליטה לתת לילד שלה את החשבון על השם שלה, סבבה, זה שלכם, אבל מבחינת מטה, טיק טוק וגוגל, הם יכולות לחסום את זה ברמת ההתחברות, אם זה זיהוי על ידי תעודת זהות, אם זה זיהוי על ידי אישור הורים. תווי פנים אפילו. כל מיני דברים כאלה, אפשר לעשות את זה, כבר קורה. ישראל מפגרת מאחור, אבל אני חושב שבעולם ההייטק ישראל דווקא נמצאת בקדמה. כן, יש לנו בשנים האחרונות גלי פיתורים, אבל זה לא רק בישראל, זה באופן גלובלי. ה-AI גורם לפיתורים בהרבה מאוד חברות גדולות, וזה עוד יקרה, אבל אני חושב שאנחנו איפשהו במקום טוב באמצע. הרבה אנשים נרתעים מה-AI, מכל מה שקשור לבינה מלאכותית. אני מניח שאתה יכול להבין אותם גם. אני יכול להבין... אבל אתה לא מסכים. אני לא מסכים, אני לא מסכים כי גם מהאינטרנט פחדנו. אתה יודע, אתה זוכר תחילת שנות 2000 או בג 2000, יש אינטרנט, זה יגמור את העולם, אנשים יפסילו את העבודות, הכל טוב. אפשר להתחבר, בסופו של דבר זה לא ילך לשום מקום, זה רק ילך להתפתח, אנחנו צריכים ללמוד לחיות עם זה, לעבוד עם זה, וזה בסדר. איך אבל אתה ממליץ לאנשים שפוחדים על מקום העבודה שלהם, בכל זאת לשמר אותו? כי אני אתן לך אפילו דוגמה מעולם הקריינות. זה משהו, זה מקרה שדי פורסם, אוהד ארקין, קריין מאוד מוכר, בעצם עשו שימוש בבינה מלאכותית, בקול שלו, לא סחרו את עבודותיו שוב, ופשוט לקחו את הקול שלו ותמללו אותו, והוא הגיש תביעה, אני לא יודע מה קרה עם זה בסופו של דבר, אבל אפילו לעולם הקריינות זה נכנס. אז איך אפשר לעצור את הדבר הזה שלא באמת נגיע למצב ש90% מהעבודות הולכות לעזאזל? תראה, קודם כל, כמו שאמרתי קודם, רגולטורי צריך לדאוג פה לעניין של זכויות יוצרים, מי שגנבו לו את הכל בקלות יכול לתבוע גם וגם לקבל כסף, זה דברים שגם קרו בעולם. אני חושב שאנשים שלא ידעו להשתמש בכלי AI, יישארו מאחור. כך לדוגמה גרפיקאים. גרפיקאים היום עובדים עם כלי AI, העבודה שלהם נשארה כי הם יודעים לשלב את זה בתוך העבודה שלהם. כנ"ל לגבי אנשים שכותבים קוד. הם משלבים את קלוד קוד, את התוכנה, את המודל הזה בתוך העבודה שלהם, וזה מקצר להם תהליכים. אנשים שמפחדים על העבודה שלהם, שיודעים שהיא הולכת להחליף אותם, ברגע שתדעו להתמקצע עם כלי AI, תוכלו להתקדם למקומות אחרים, אולי גם לעשות הסבות מקצוע. כן. כלומר, זה בסדר, יש עבודות שיעלמו, גם עולם העיתונות, בוא, כתיבה היום, היום עורכים בדסק עובדים עם כלי בינה מלאכותית, ואין לזה לאן ללכת. כן. אבל עדיין צריך את הבן אדם שישב עם המכונה ויתפעל אותה. אין מה לעשות. כמה לך יוצא להתייעץ עם הצ'אט למשל? המון, כן? המון. גם בדברים אישיים? לא,
לא, אישיים לא. אישיים יש לי את הפסיכולוגית שלי. כי קראתי איזשהו מחקר שאומר, אני לא מדייק בפרטים המדויקים, אבל משהו כמו 60-70%, לא יודע, אחוז מאוד מאוד גבוה של האנשים משתמשים בעיקר לדברים אישיים ופחות דברים מקצועיים לשיחות בצ'אט. אז לא, אז אני משתמש בעיקר לדברים אישיים, יש לי את הבן זוג שלי ואת הפסיכולוגית שלי, אבל אני משתמש בזה יותר ברמה המקצועית, בדיוק של נתונים, מידע שאני מאמת אותו, כמובן אני עושה דאבל צ'קינג תמיד, אני לא מסתמך על המודל, יש שם המון טעויות, אני גם ממליץ לכולם לבדוק תמיד את המודל, הוא לא תמיד צודק, אז אני בודק, מאמת את הדברים, לפעמים גם כשאני נוסע באוטו ועולה לי פתאום איזו שאלה מעניינת, אני שם את השיחה הקרולית ואני מדבר איתו, תגיד, וולבו, לאיזה חברה סינית היא שייכת? כל מיני כאלה שאני רוצה לעבור על מידע. אני משתמש בו יותר ברמה המקצועית, תמונות, טקסטים, פחות ברמה האישית. מעניין אותי עד כמה ההורים שלך נעזרים בך, או שהם בעצמם כבר גם מחיות טכנולוגיה, כי אתה יודע, כי לאנשים הם קצת יותר מבוגרים, אז קצת יותר קשה כל העניין הזה. תראה, ברמה הטכנית, הפיזית, אמא שלי עדיין נעזרת בדיוק כל מיני דברים שאני צריך להרכיב לה בבית, ושואבי אבק שאני מביא לה, או דברים שאני קונה לה, אבל אני באמת שיש לה טאבלט, ויש לה שם את ג'מיני, וראיתי שהיא מנהלת איתו שיחות. באמת? היא מנהלת איתו שיחות על מתכונים, על דברים. כן, היא כבר למדה. אבא שלי עדיין לא שם, אבא שלי עזוב, זה כבר משהו אחר, זה כבר אדם הקדמון מבחינתי, אין, אל תיגע לו, אל תשנה לו, הוא מכיר את יוטיוב, זה מה שהוא מכיר, אבל אמא שלי כבר שמה, היא מכירה את זה. יפה. כן. טוב, מעניין. אולי נארח גם אותה באיזשהו שלב. אתה בדרך כלל באופן כללי פחות באישי, כלומר, אם עכשיו אני אפתח את האינסטגרם שלך, אז אני אראה מלא סרטונים מהסטודיו שלך שעוסקים בטכנולוגיה, אבל אני כמעט לא אראה דברים שקשורים לחיים הפרטיים שלך, אפילו תמונות שלך, אתה יודע, לא יודע, סתם, כמו שכולנו מעלים, כמעט וזה לא קורה. נכון, אני לא אוהב, אני לא יודע למה, האמת שאם אתה לוקח... איך בן אדם שעוסק בטכנולוגיה כל היום, לא נכנס לעולם הזה קצת יותר, אתה יודע, זה מאוד מפתה, גם להביא את עצמך, במיוחד שיש לך הרבה עוקבים. מצד, תראה, אני אגיד לך שני דברים. דבר ראשון, אני לא חושב שאני מעניין. אני אומר לך בכנות, כאילו לכם, אני לא חושב שאני מעניין, אני מעלה את הקרב מגע כדי לעודד אנשים ללכת להתאמן, זו הסיבה היחידה שאני מעלה את זה. כי לפעמים שאני רואה אנשים שמתאמנים, וואי, בא לי גם ללכת להתאמן, זהו. זה הכי הרבה שאני מביא. אם תיקח אותי נגיד 8-9 שנים אחורה, הייתי מעלה מלא תמונות שלי, מחול וטס וזה, ואז שמתי לב שאני לא נהנה מהחול כשאני מעלה הרבה תמונות, ואני לא נהנה מהרגע. והבנתי שכאילו שאני ברגע, שאני טס לחול ואני שם, אני מצלם קצת, אבל אני לא מעלה את זה באותו רגע, אני שם את הטלפון בתיק, או במקרה שלי המצלמה, אני נהנה יותר מהרגע, אני יותר מסתובב, אני יותר ברגע, ושמתי לב שהמרדף הזה אחרי להחזיק ככה כל היום את הטלפון ולדבר. וואו, לשמוע את זה ממישהו שמתעסק בטכנולוגיה, זה ממש מפתיע. אני כאילו, הלוואי והיה לי בוא נגיד, את היכולת, את הכישרון אולי, לפתוח מצלמה ולדבר ככה בלי עריכה. אצלי כשאני, אתה רואה את הסרטונים שלי, לוקח לי, אני כותב תסריט, אני מתארגן, אני עובר על המידע. אתה בא מוכן. כל סרטון שאני מצלם, זה במינימום 5 שעות עבודה. יש סרטונים שאני עובד עליהם גם 24 שעות. וואו. כי זה דורש עריכה וצילום ותאורה ועוד ניסיון ועוד ניסיון. כאילו זה תהליך. אז להפך, אז לא בא לך לפעמים לשחרר? אני עכשיו סתם... קשה לי. לא יודע, אין סיכוי שעכשיו קיבלת איזשהו מוצר, איזשהו משהו שנתקלת בו, והוא פותח מצלמה, מעלה, זה לא יקרה? לא יקרה, לא, אין, לא יודע, אני צריך שזה, אם זה לא מושלם, אני לא אעלה את זה, אם ברמה שעכשיו יש הפריים טיפה שרוף, אני אצלם עוד פעם. בני נגיד, הוא נטרף עליי, אני צילמתי סרטון לצורך העניין, יצא מושלם, סיימתי, אני הולך למחשב, פותח את הגלם, אני קולט שהשולחן עקום, אני אלך לצלם אותו עוד פעם. וואי, זה ממש קשה. כן. אבל אין, זה גם נורא סותר את המקום שממנו אתה בא, כלומר, אתה יודע, אני לא צריך לספר לך, טכנולוגיה, חדשנות, כל הסיפור הזה, להפך דווקא. הכל עניין של מעכשיו לעכשיו קורה. דווקא להפך, אני חושב שמצופה ממני כמי שעוסק בטכנולוגיה, להביא את המוצר הכי שלם והכי מדויק, בסדר, ברמה הכי גבוהה. אין בעיה, אבל אתה יודע לא פחות ממני ואולי יותר, כמה הרשת חיה על כל מה שקורה עכשיו לפתוח מצלמה, עכשיו לתעד, עכשיו אנשים נמצאים בהופעה, הם לא יחכו, ברוב המקרים, לא יחכו לסוף ההופעה כדי לעלות סטורי, הם יעלו באותו רגע כדי שידעו שעכשיו הם בהופעה. אז אני אגיד לך, קודם כל יש לי את הסטורי שלי, שתמיד אני מעדכן שם דברים שקורים עכשיו. במקרה שלי, רוב הדברים שקורים בעולם הטכנולוגיה, אני כבר יודע מראש שהם הולכים לקרות, כמו אירוע של אפל לצורך העניין, אז אני כבר, לפני האירוע של אפל, אני מכין את הסטודיו, מתלבש כבר, שם את הנק עליי, מסיים את האירוע, כותב תסריט ב-20 דקות, הולך מצלם עוד 20 דקות, 40 דקות עריכה, תוך שעה יש סרטון באוויר. אני כבר מתכונן לזה מראש. עכשיו, הפעמים היחידות שאתה תראה אותי, אולי מעלה סרטון עם מצלמה בסלפי, זה באירועים של אפל, כשאין לי ברירה, כשעכשיו אני במטה של אפל, האירוע הסתיים,
מריצים אותנו למאחורי הקלעים לצלם את האייפונים, רק אז אתה תראה אותי מצלם עם האייפון, תוכן גולמי מאוד מאוד, אבל אחר כך אני אעשה סרטון שלם במלון בחדר, עם ויזואליות שצילמתי עם המצלמה שלי, בצורה מקצועית, עם תאורה ומצלמה מקצועית, כי חשוב לי שהתוכן ייראה טוב, כי בסופו של דבר, כשמפרסמים באים, הם אומרים לי, אנחנו רוצים את זה. אנחנו רוצים את הדבר השלם הזה. אני חושב שזה משהו שאין אותו אצל הרבה אנשים, כי, אתה יודע, בסופו של דבר, אנחנו בתרבות של כאן ועכשיו. לי קשה עם זה. קשה לי לחשוף את הזוגיות שלי, קשה לי להכניס טלפון למיטה, כי זה שלי. בסופו של דבר, מה זה מעניין אנשים שעכשיו אני אוכל ארוחה? מה זה מעניין אנשים שעכשיו אני טסתי עם הבן זוג שלי? לא חושב שזה עניין של מישהו. אם אנחנו מסתכלים ברשתות, אנחנו רואים שזה מעניין הרבה אנשים. יכול להיות שזה מעניין, אבל אני לא עדיין במקום שאני חושב שאני איזה סלבריטי שעכשיו מעניין אנשים. אולי אני טועה. אנשים יגידו לי. לדעתי אתה טועה, כי לא חייב להיות סלב בשביל, אתה יודע, להעלות את הסטוריז האלה. אנחנו כולנו, ולהפך, אנשים שלא היו, סתם אנשים, אתה יודע, שאף אחד לא הכיר, העלו את הדברים האלה, ופתאום הפכו להיות הרבה יותר אבל אני חושב שאנשים עוקבים אחריי בשביל, כי אני מלמד אותם דברים. לא חושב שהם עוקבים אחרי עינון, הם עוקבים אחרי המידע שאני נותן. ככה אני רואה את זה. יכול להיות שגם בקטע הזה יש איזשהו חישוב, שאולי דווקא אם תתחיל להעלות דברים אישיים, אז ירדו קצת עוקבים, כי יגידו, לא, אני רוצה. כן? ברור. אז אפילו זה מחושב אצלך. ברור. גם לא תראה אותי מביע דעה פוליטית. פעם אחת הבעתי דעה פוליטית, פעם אחת, וזה התפוצץ עליי. כן. מאז אמרתי, אני לא נוגע בזה, לא נכנס לזה. אפילו כאילו זה ברמה של עכשיו יש הרבה אנשים שחס וחלילה לא עלינו יש פיגוע, אוקיי? כן. אני רואה את כולם מעלים, לב שבור, לב זה, ועוד פוסט, כאילו אומר, באמת צריך את זה? זה דבר נורא וזה טרגי, כן? לא... אבל אני אומר, אבל למה? למה? כאילו... יש לי גם ב7 באוקטובר, שאתה יודע, כולם הפכו לאיזשהו חמל, התחלתי לעלות, כמובן, כולם זוכרים שנעדרו אנשים בנובה, והתחלתי לעלות תמונות של אנשים שנעדרים והכל, שם כן נתתי את המקום שלי, כי אמרתי, קוסמק הכל, כן? כן. כאילו, פאק על הכל, לא מעניין אותי, יש פה, אנחנו בסיטואציה נוראית, אבל אחר כך עם הזמן, שהתחילו משפחות חטופים, ודעות פוליטיות, ודעות, אמרתי, לא די, פה צריך לעצור, כן. כאילו לא צריך אותי בשביל שיהיה שינוי. אני פה בשביל טכנולוגיה. עולם הטכנולוגיה, אותך, כאחד אתה יודע, מסקר אותו, יודע, מבין, מצליח להפתיע אותך עדיין? כן. בוא נגיד ככה, יש עולם שמאוד מאוד אהבתי אותו, והוא קצת מתחיל לשעמם אותי, זה עולם הסמארטפונים. כאילו, אם פעם הייתי מסקר כמעט כל סמארטפון שיוצא, מגיע לארץ, היום אני רק מכשירי דגל. אגב, סליחה, אני שם רגע סוגריים. אפרופו סמארטפונים, חד משמעית מבחינתך אייפון. בעולמות שלי, אישית אייפון. אבל אנדרואיד זה, אתה יודע, מכשירים מדהימים. יש ביצועים מטורפים, מצלמות מטורפות. לי אישית, אני רגיל לאקוסיסטם של אפל, אבל זה כמו אקסבוקס, זה פלייסטיישן. 50% יגידו לך אקסבוקס, 50% יגידו לך פלייסטיישן. זה כמו, לא יודע, זה טעם מוזיקלי. קשה לי לעבור לאייפון. לגמרי, תשמע, שוב, אני סוקר מכשיר אנדרואיד, מכשירים מדהימים. אבל האיכות באמת הרבה יותר טובה תמיד של אפל? אני לא חושב שזו איכות, אני חושב שזה עניין של... כשאתה באקוסיסטם של אפל, מקבוק, אפל וואץ', אפל טיווי, אפל יודעת מה אתה רוצה לעשות עוד לפני שאתה עושה, כך תמיד אני אומר. וזה מחזיר אותנו למשפט הקודם, שאתה מפונק. מפונק, כן. לא, תשמע, גם הכל מושלם. בהרצאה שלי אני מדבר על זה, אגב, על איך אפל הפכה להיות דת מודרנית. אפל היום זה ממש, זה פילוסופיה שלמה, יש מאחורי זה, ובהרצאה שלי אני אדבר על זה כשאנשים יבואו. יפה. זה מטורף. אז מה באמת המוצר או השירות שהכי הפתיעו אותך, נגיד, בשנים האחרונות? כי אתה אומר שזה עדיין מפתיע אותך. תראה, בסופו של דבר AI, מן הסתם. מוצרי ה-AI היום זה דברים עדיין אנחנו תופסים את הראש שלנו ואומרים, וואו, זה אשכרה, כאילו, זה סרטונים נראים, אתה יודע, אמיתיים, עולם הקולנוע, הוליווד, פעמים יושבים ימים, שבועות, חודשים בשביל ליצור סרטון בהפקת מיליונים, והיום אתה עושה את זה באיזשהו פרומפט, לא יודע, לא אומר בפרומפט אחד, אבל בעבודה די כלילה במחשב אתה עושה את הדברים האלה, אז אני חושב שמן הסתם בינה מלאכותית, אבל אני חושב שאנחנו הולכים כרגע לעולם של משקפיים חכמים, זה התחום החם הבא, אני לא חושב שזה יחליף את הסמארטפונים, כמו שהרבה אנשים אומרים, אבל זה כן יהיה מוצר נלווה נוסף. לבור כמוני בענייני טכנולוגיה, מה זה אומר בדיוק משקפיים חכמים? משקפיים חכמים זה משקפיים שנראים או כמו משקפי שמש, או כמו משקפיים רגילים. היום זה עוד טיפה מגושם, אבל בעולמות האלה... כי זה ישר נתפס, אתה יודע, כמו משקפי תלת מימד, המגושמים הגדולים. תראה, ויז'ן פרו זה משהו אחד, זה קטגוריה בפני עצמה, שאני חושב שהיא תמות באיזשהו שלב, והיא כבר מתחילה למות, זה הקסדות הכבדות יותר. אבל המשקפיים חכמים אלה משקפי AI שנראים כמו משקפי שמש של רייבן, עם זכוכית
זכוכית של משקפי שמש, או זכוכית רגילה, אפשר לזהות שזה משקפיים מיוחדים? אפשר לזהות ברמה, אם אתה רואה את החיישן של המצלמה, אם הוא מצלם, הם קצת יותר עבים ממשקפיים רגילים, אבל עם הזמן, מן הסתם, אתה יודע, יצליחו למזער את הטכנולוגיה הזאת, אבל המשקפיים האלה, בחלקם יש גם אובייקטים שאתה רואה על העולם האמיתי, כמו מסך קטן שמשדר לך על העולם האמיתי, אם זה הודעות, אם זה אפליקציות, אם זה מידע, אם זה טקסט. משקפיים אחרים הם רק ל-voice, כלומר לדבר עם מודל בינה מלאכותית, מה אני רואה מולי, ואז היא אומרת, אני רואה שעכשיו אתה ברעיון מסוים בפודקאסט. וואו. זה דברים שהם ילכו והתפתחו. בעיניי זה מגניב. נוראי. העולם הולך לשם. העולם הולך לשם שגם כשאנחנו ננהג ברכב, ה-Waze שלנו יהיה על הכביש. אנחנו ננווט והניווט יהיה על הכביש. אתה תראה את החצים על הכביש בתלת ממד, ואתה לא תצטרך להסתכל על המסך. ודווקא מגניב אותי. זה מגניב. כן. וזה בעוד הרבה דברים. אתה תוכל עכשיו מנה, אתה תוכל לשאול את צירי, תגידי, כמה קלוריות יש במנה הזאת? היא בריאה לי עכשיו לתפריט שהתקנתי אותך שלשום? היא תגיד לך כמה קלוריות יש במנה, בלי לצלם את זה. היא תראה, וזה דברים שקורים אגב. לאט לאט, זה כמובן, צריך עוד למזער את זה, אבל אנחנו הולכים לעולם כזה, אני חושב. כל מה שדמיינו כילדים, אתה יודע, רובוטים שפעם השתלטו על העולם, או שישרתו אותנו, זה ממש קורה. זה קורה. זה קורה. גם רובוטים, בואו, נכנסים כבר בסין, ביפן, לבתים, זה כבר דבר שהוא נמכר, זה עוד לא עובד בצורה מהירה ויעילה כמו שאנחנו מצפים, אבל העולם הולך לשם. העולם הולך לשם, אני חושב בוא נגיד, הנכדים שלך, או אם יהיו לי ילדים כמו שדיברנו, הנכדים שלי, כן, יהיו רובוטים. לא מפחיד קצת? מפחיד, אבל... כי אתה יודע, אני רואה כבר אנשים שמתחתנים עם רובוטים, ראיתי, לא זוכר, ביפן או משהו כזה, אנשים שמפתחים רגשות לצ'אט. זה כבר... אז אם אין כאן, אתה יודע, מתי עובר הגבול הזה? תראה, מפחיד, כולנו מפחדים עכשיו איך קראו לסרט ההוא פעם? לא אלמנט החמישי, איך קראו לו? של ארלון שוורצנגר. מישהו בקהל? לא זוכר, סרט שהרובוטים משתלטים על העולם. אוקיי. אני לא חושב יש לנו לאן לברוח, אז אני אומר, אם אני אפחד מזה, אז כאילו, אוקיי, אז מה הפחד ייתן לי? לא, ברור, סתם אני חושב אותך מרחשי ליבי, כי אני אומר, כל מה שקשור לרגשות, כן. זה מפחיד, כי יש כבר הוכחות בעולם שאנשים נקשרים לדברים האלה, ובוא, בסוף זה מכונות. לאן איפה זה ייגמר הסיפור הזה? אני חושב שהפחד הוא דבר, בוא נגיד, לא יודע אם רגולציה, להגיד רגולציה, באמת לטפל בזה, זה בולשיט, כן? בוא, יש לך גרוק היום שיש שם 0 רגולציה, ואתה עושה מה שאתה רוצה. כן. אני חושב שאנחנו נדע לעבוד עם זה, כמו שאנחנו יודעים לעבוד עם האינטרנט, כי אני זוכר מה אמרו על אינטרנט, ואמרו שזה יהרוס את העולם, וזה יהרוס את הכל. הנה, אנחנו חיים עם אינטרנט, והוא בכל מקום. תגיד, מה הדבר הכי מיושן בבן אדם שעושה כל היום בטכנולוגיה וחדשנות? אני עושה קניות פיזיות, אני לא מזמין מהאינטרנט. איך זה יכול להיות? אני לא יודע, קשה לי. הזמנתי כמה פעמים וזה עצבן אותי, איך הגיעו. כשאני אומר לאנשים, אני נוסע לסופר, אז אומר לי, מה? אתה נוסע לסופר? אומר להם, כן. אני הולך לסופר. כי עכשיו תראה, אמנם אני קונה עם העיניים והכל, אבל אני אוהב לבחור את המוצרים בעצמי, כי הזמנתי כמה פעמים, וזה הגיע לא טוב, מכל הרשתות, לא רשת אחת, תמיד התאכזבתי. הבנתי. אז אולי זה הדבר הכי מיושן שעולה לי כרגע. ורגע, ומהשאלה הזאת, יש לך ספוילר למשהו אמור לצאת שהולך לשנות את כללי המשחק? בקרוב? כן. משהו שאני יודע ולא יכול לספר? כזה? משהו שאתה יודע ואני רוצה שתספר. משהו שאתה יודע... אני חושב שבספטמבר אני חושב שב-2027 עולם המכשירים המתקפלים ייכנס למיינסטרים, כי אפל בספטמבר תוציא את המכשיר המתקפל שלה לפי כל השמועות. אני גם מעריך שזה יקרה, ואפל תשיק מכשיר מתקפל בטכנולוגיה שבוא נגיד, זה יהיה סוף סוף שימושי, זה יהיה סוף סוף, אני מניח, פרקטי, זה יהיה שמיש, כי היום אני לא באמת רואה שימוש. מה היתרון במכשיר מתקפל? בעצם איזה שהוא יותר גדול? אתה יכול לבחור אם אתה רוצה לעבוד עם מכשיר רגיל, או מכשיר פתוח, או עם מכשיר גדול, כמו שראינו עם אוזניות אלחוטיות, שתמיד היו אוזניות אלחוטיות, אבל כשאפל נכנסה, לכולנו יש שם אוזניות אלחוטיות, או כמו עם שעונים חכמים, שגם היו, אבל כשאפל הוציאה את זה, לכולנו יש שם שעון חכם. אז אני חושב שכשאפל תיכנס לזה בחודש ספטמבר, לעולם המכשירים המתקפלים, וזה יקרה, זה יהפוך לסוג של סטנדרט בעולם הטכנולוגיה, ואנחנו לכולנו כנראה בשנים הבאות יהיו כבר מכשירים מתקפלים, אם באמת זה יעבוד כמו שאני מדמיין שזה יעבוד.
טוב, מדהים. לסיום קצת הימורים לעתיד. כן. אוקיי? יאללה. בעוד 5 שנים, הטלפון עדיין יהיה בכיס שלנו? כן. כן. כן, לגמרי. אוקיי. בעוד 10 שנים, כולם ישתמשו במשקפי AI? לא כולם, אבל זה יהיה כמו שעון חכם, אני חושב. כמו שעון חכם, אז זה יהיה די יומיומי. זה יהיה די יומיומי, אני חושב שזה יהיה כמו שעון חכם, כמו בעולמות האלה, שזה יהיה כזה, בוא נגיד, 60% מהאוכלוסייה, 70% מהאוכלוסייה. בעוד 20 שנה, נהיגה ידנית תהיה אסורה? בחלק מהמדינות כן. ישראל? ישראל תמיד מאחורה, אז אולי ייקח לנו זמן. 20 שנה אני מאמין שזה יהיו, אני חושב שאולי פה זה יהיה משולב, ישראל תמיד מאחרת, כמו עם רכבים חשמליים, זה יכנס פה לאיחור מטורף. כן. וגם התשתיות פה כנראה לא יתאימו לנהיגה, אבל אני חושב שבמדינות כמו, בוא נגיד, קליפורניה, ושתמיד הכל מתחיל שם, אני חושב שיהיו כבישים ייעודיים לנהיגה אוטונומית. בעוד 10 שנים, בתי ספר יהיו בלי מחברות? ברור. יש מצב שאולי אפילו לפני זה, אפילו לפני כבר. אני חושב שכבר היום יש עם לפטופים ודברים כאלה, לא? אייפדים. עדיין יש גם הרבה מחברות. כן. עדיין. אייפדים. אגב, בחינוך אנחנו גם מאחור בצורה משמעותית. מאוד. כל מה שקשור לטכנולוגיה. מאוד. בוא, היום יש כיתות חכמות בכל מיני מדינות בסקנדינביה בעיקר, דברים כאלה שאתה רואה, בינה מלאכותית כבר נכנסת לשיעורים ודברים כאלה אצלנו. בסדר, ישראל, החינוך פה, אתה יודע. יש עדיין לוחות עם טושים, או שלא נדבר על גירים. אני לא נמצא בבתי ספר, אני לא יודע. לוחות וטושים, ברור, כל כיתה. טושים כן, אבל גיר. אולי קצת הגזמתי, אבל אני לא אתפלא אם יש מקומות מסוימים. כן, אני כותב. אני יודע שהיום ילדים באים עם אייפד לבית ספר, בחלק מהבתי ספר. חלק ספציפי של בתי הספר. כן? אוקיי. ממש כן. בעוד 15 שנים, רוב האנשים יעבדו עם עוזר AI אישי? ברור, אפילו פחות. כן? אפילו פחות. לכל דבר שהם יצטרכו? תראה, היום יש אנשים, יש מודלים היום. למרות שעכשיו כבר הצ'אט זה סוג של עוזר AI כזה. כן, אתה יכול לבנות לעצמך פרומפט, כאילו עוזר אישי, סוכן AI שעושה איתך הכל, אני מניח שכבר בתוך כמה שנים, כל גוגל ואופן AI יאפשרו לנו לבנות מודל שמותאם לעצמנו ליום שלנו, כמו סירי אגב, שהיא כבר תתחיל להכיר אותנו מהעדכון הקרוב, תדע מה אנחנו עושים ותזכור מה שאלנו אותה, ולפי זה תיתן לנו תשובות. זה כבר קורה. ואיפה אתה עוד 5 שנים? וואו, ברשת, אני מקווה עם עסק גדול יותר ברשת של יצירת תוכן, אני מקווה שגם ביוטיוב, זו שאיפה להיכנס לשם, אולי גם בטלוויזיה, איזושהי תוכנית טכנולוגיה. היית רוצה? כן, תוכנית טכנולוגיה, אולי זה יקרה בקרוב. כן, אולי ברדיו. אולי ברדיו גם, דיברנו על זה קודם, אגב, לא אמרתי לך עדיין מאיפה הכרנו פעם ראשונה. נו, תגיד. זוכר שעבדתי בבאג, ב-2014 אני רוצה לומר, משהו כזה. במלחה? לא, בסינמה סיטי, ועבדת עם אסף אפל. נכון. ועליתי לשידור אצלך בתוכנית, ודיברתי על הגלקסי S4. באמת? וואו. כן, אני זוכר את זה. לא זכרתי את זה. אין סיכוי שהייתי דרך זוכר את אסף זה. אפל שעבד ברדיו ירושלים, נדמה לי. נכון, הוא היה עורך אצלנו. ואז הוא אמר לי, תעלה בתוכנית של מוטי ותדבר על הגלקסי S4. זכרתי את זה. טוב, יפה. פעם ראשונה שדיברנו. אז הנה, סגרנו מעגל. הייתי סתם מוכר בחנות. הנה, אבל אתה רואה. כן, ראית מה זה? תראה לאן... אז זה רק מראה שתמיד היה באמת החיידק, כמו שאמרת. כן, כן, תמיד היה. לטכנולוגיה. ינון בן שושן, היה ממש כיף ומעניין. אני מאחל לך שתגשים את כל מה שאמרת, לעוד 5 שנים ואולי אפילו עוד לפני. אמן. ושנמשיך להתחדש כל הזמן. תודה רבה, איזה כיף. ותודה שהייתם איתנו, אנחנו נשתמע ונתראה בפרק הבא.